בוקר טוב, כתוב בפרשה ותמות שם מרים, ורש"י כותב שגם היא מתה בנשיקה כמו אהרון. ובאמת באמת הלימוד הוא לימוד מאהרון, שכתוב שם וימות שם אהרון על פי השם. אז יש, אז מה שנקרא גזירה שווה, יש את המילה שם בפטירת מרים ויש את המילה שם בפטירת אהרון, אבל אצל אהרון כתוב על פי השם, אז אנחנו גוזרים משם לכאן. זה אחד מהמידות שהתורה נדרשת בהם, שגם פה זה היה על פי השם, והתמונה היא של פי השם, אז הפה המנשק כביכול, וזה הביטוי הזה של מיטת נשיקה, שהיא מיטה מאוד מאוד קלה, ללא איסורים, ללא מחלות, אלא מה? כביכול, ככה אני תמיד הבנתי את זה, מעניין אם מישהו מבין אחרת, תכתבו לי בפרטי, שכביכול הקדוש ברוך הוא נושק לאותו צדיק, ועל ידי זה בעצם הנשמה, הרי הקדוש ברוך הוא נפח נשמה באדם, גם כן זה מתואר כאיזה מין סוג של ניפוח בלון כזה עם הפה שלו כביכול. אז הפעולה הפוכה, אז איזשהו נגיעת פה כזו שגורמת לנשמה לצאת, אבל בצורה באמת הכי סימפטית שיכולה להיות, ללא שום, בלי הצורך של ההוא שיעזור עם החרב שלו, עם הטיפה המרה הזאת, ההוא שבסוף חד גדיה. אז גם היא נפטרה בהיותה כל כך צדקת, אז היא נפטרה מיטת נשיקה. אבל באמת נשאלת השאלה, אבל למה זה צריך להילמד בכלל? למה לא כתוב ותמות שם מרים על פי השם? אז רש"י אומר דברים שיכולים להיות אולי קצת לקומם, מפני כבוד של מעלה. זאת אומרת, זה שגבר הולך בצורה הזאת זה בסדר, אבל אישה יש בזה משהו שנגד הכבוד שלו כביכול. אז אני מבין את זה בקטע הזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה התגלות גברית, זכרית, בעולם הזה, בכל ספרי הקודש וכו'. וכשהוא בבחינה הזכרית הזו ויש שם נשיקה למישהי שהיא אישה, אז זה פשוט נראה כמו משהו שיכול להיכנס שם באמת דברים שלא שייכים בכלל, של איזושהי קונוטציה מינית בכל הסיפור הזה. נראה לי שזה הסיפור, שזה הכוונה של כבוד של מעלה. אחרת זה נשאר באיזו רמה מופשטת, אם זה הצדיק, צדיק והקדוש ברוך הוא, זה משהו מופשט ככה נראה לי יותר, משהו בכיוון הזה. אבל גם חשבתי לעצמי, רש"י הרי הוא לא ממציא מדרשים, הוא לא ממציא פירושים, גם רוב הפירושים שלו זה פשוט סינון ובחירה מתוך מדרשי חז"ל. אבל רש"י פה בוחר את המדרש הזה לשים אותו בתוך הפירוש שלו על החומש, כי תזכרו שרש"י נמצא במציאות נוצרית, אפילו של מסעי צלב, ושמה היה שמה איזה מרים אחרת שבגדה בבעלה יוסף עם רוח הקודש, ויצא מהם מה שיצא לפי השיטה שלהם. אז יכול להיות שגם זה איזושהי הרחקה מסוימת, שלא ייכנס בלבולים ורעיונות לראש וכל מיני מחשבות, שאולי יש פה כל מיני הוכחות לכל מיני דברים בראש של האנשים. אז הוא הביא דווקא את המדרש הזה, שלא יהיה בלבולים בעניין הזה. ככה נראה לי, זו מחשבה הבוקר. יום טוב.